שלום חברים יקרים, מה שלומכם? אנחנו נמצאים כאן בעקבות המצב של כל הקורונה. אנחנו נמצאים כאן בשידור ביחד עם ידידי החזן, הטנור הספרדי, שמעון סיבוני, ידיד נפש שלי שגם אנחנו עובדים יחד. שמעון, קודם כל מה שלומך? ברוך השם, שלום ברכה, שלום לכל הצופים. אני מקווה שכולם מרגישים טוב, בעזרת השם, איפה שנמי כל עם ישראל. איך אתה עובר את הימים האלה? אתה בבית? אני בבית, אבל לפעמים אני גם במטבח, לפעמים אני גם בסלון. אתה יודע, אני מסתובב בבית, ברוך השם. יפה, העיקר שתשמור על עצמך והרבה הרבה בריאות. אנחנו התבשרנו על מותו של אחד מגדולי המוזיקאים בעולם המוזיקה המרוקאית, משה עטיאס, זיכרונו לברכה, המכונה שייח מויזו. תגיד לי, לפני הכל אני חייב לשאול אותך, למה קראו לו שייח מויזו? אם קוראים לו משה עטיאס, אני, האמת, שלא הכרתי את השם משה עטיאס, אני תמיד ידעתי שייח מויזו, ואף פעם לא ידעתי מה השם האמיתי שלו. אוקיי, אני אענה לך. קודם כל, מויזו זה כינוי של מויז. במרוקו, מי שקראו לו משה, קראו לו גם מויז בצרפתית, בלועזית. ומויז זה מויזו. כמו שאתה אומר, דודו, דוד, דודו. סוג של כינוי. כן, של כינוי. כמו סמין מגריבי. סמי זה לא סמי, השם שלו זה שלומו, סלומו אמזלג. אבל אנחנו לא מכירים אותו בתוך סלומו אמזלג, מכירים אותו בתוך סמי אל מגריבי. סמי זה סלומו. כינוי של סלומו, סמי, בקטן. כינוי של מויז, שזה משה, זה מויזו. ובערבית, מויזו. מויזו. עכשיו, למה שייח? שייח זה כינוי לכמו, אתה אומר, מאסטר, מורה. אוסטד בערבית. זה מיובא מהשפה הערבית, ממרוקו אני מאמין. כמובן, כמובן. שייח, כשאמרים שייח, זה כאילו יש לו תואר. תואר כבוד, נתנו לו תואר כבוד של מאסטרו במוזיקה. בן אדם שיש לו ידע, ידע. במוזיקה, שייח זה בן אדם שהגיע לידע מסוים, שהוא יכול ללמד, ויש לו המון מה לתת לזוגה. אני יודע, וממה ששמעתי ממך, שאתה היית מאוד מאוד מקורב לשייח מויזו עוד בתקופה שעלית לארץ לפני 10-13 שנה, אני רוצה לשמוע ממך קודם כל מהצד שלך, עד כמה באמת שייח מויזו היה משמעותי לעולם המוזיקה המרוקאית? אוקיי, אני אתחיל ככה. ב-87, עשיתי עלייה מקנדה עם אחי, שבגדל לחיים ארוכים, שרלי, שלום יחיה, שגם הוא במוזיקה, גם הוא חזן, משכמו במעלה, בטורונטו בקנדה. באנו לארץ, לאיזה קיבוץ בארות יצחק, לא רחוק מצומת שיחקין, ולא נשארנו הרבה זמן, כי לא היינו רגילים לחיים של הקיבוץ, ואחרי שלושה שבועות לקחו אותנו לקריית אתא. איפה ששם התגורר שייח מויזו עליו השלום. זאת אומרת שכשעלית לארץ הגעת ישר לצפון. כן, לקחו אותנו, אנחנו לא הכרנו איזה ערים וזה, פשוט לקחו אותנו למרכז קליטה בקריית אתא, ברחוב רובין, לא רחוק מאיפה שהוא התגורר. ככה לאט לאט הגענו יום שישי, ככה בקיצור, הכרנו שם אחד מהקהילה, בשבוע אחריו, התחלנו לשאול פה ושם מוזיקה וזה, ואמרו לנו, אתה יודע שפה יש שייח מויזו. עכשיו שייח מויזו שמענו עליו, אז ממרוקו היה איזה חנות בקזבלנקה, חנות של ערבי, דיסק ג'לל, ככה קראו, והיה מעביר שייח מויזו, מעביר זוהר ארגוב, אפילו במרוקו בין הערבים, והיינו שומעים שמה שייח מויזו, היינו קונים קסטות שלו וזה. כשהגעתי אליו וזה, אז איזה חבר הביא אותי אצלו בביתה, וככה אמרתי לו שאני חזן פה ושם,
אז הייתי בגיל 20 ומשהו. זאת אומרת, כבר מתחילה שבאת לארץ, אתה זכית להכיר את שייח' מויזו. כן, בשביל זה היה משהו גדול. משהו גדול להכיר את שייח' מויזו. אתה שמעת עליו עוד שהיית בקנדה? כשהייתי במרוקו, כשהייתי קטן, כשהייתי צעיר, שמעתי עליו. היה לנו קסטות של שייח' מויזו. רק אמא שלי, כל השירים האלה. אמא של נתיבות, דוז מעקביני, זור בבא סלי, אומרו מיידוויני. זה היו שירים שגדלנו עליהם. אין שום חזן, אני לא יודע אם יש חזן שיכול להגיד שהוא לא למד ממנו, או איזה מקצב, או איזה קסידה, או איזה ברואלה, או איזה, אתה יודע, זה... זאת אומרת, כבר הדורות של ההורים שלך, ואולי הסבא שלך, שאפשר להגיד שהוא... יכול להיות שכבר בתקופה הזאת הכירו את שייח' מויזו? כן, ברור, ברור, ברור. לא הסבא שלי. זאת אומרת, הוא מגיל צעיר כבר במוזיקה. כן, כן, כן. אבל אבא עליו השלום, כן, היה מאוד אוהב, למרות שאבא עליו השלום היה חזן יותר בסגנון הספרדי, הפלמנקו, העממי הפלמנקו, יותר. אבל מאוד אהב אבא עליו השלום לשמוע אותו, היה אומר לנו, זה ממש מקצועי, מקצועי, איך הוא מלביש את המילים בקצב, זה היה אומנות שלו. ומכל דבר, גם הרבה יגידו לך, בכל ערב שהיה עושה, היה מסתכל על בן אדם ומוציא לו שיר על המקום. וגם אני, אז אני אגיד לך, אמשיך קצת מה שהתחלתי להגיד, בקריית אתא, הגעתי לבית שלו, אמר לי, איפה אתה? אמרתי לו, אני ממרוקו, אבל באתי מקנדה. זה היה בהתחלה, נשארנו בארץ רק שנה, ואחר כך חזרנו לקנדה, כן? אבל באותה תקופה, הוא מאוד אהב לשמוע, היום אומר לי, תשאירי, תשאירי, רק פלמנקו, רק ספרדית. עזוב אותך, ערבית זה לא בשבילך, היום אומר לי ככה. המבטא, בשביל ערבית צריך מבטא חזק וקשה. המבטא אורגינל. היה אומר, כל אחד צריך לתפוס בשירה, דווקא הוא היה אומר, הוא היה מחזיק בדווח כזה, הוא היה אומר, בשביל להיות חזן טוב, או זמר טוב, או פייטן טוב, צריך לעשות מה שאתה יודע הכי טוב. הוא ככה היה אומר. זה טוב אם לעשות... אם כבר עושים, תהיה the best. ואתה יודע מה, הוא היה מלווה אותי בכינור, היה לו כינור אלטו, זה לא כינור רגיל, הוא היה מנגן, הוא היה מנגן כמו שאנחנו יודעים, נכון? כן, הוא היה קדר, משכמו ומעלה, אבל היה מנגן כל הכלים, כי אני הייתי אצלו בבית וישבתי איתו, היה מנגן פסנתר, היה לו פסנתר ליאמהה, אז אני חושב, אז זה היה יאמהה, והיה מנגן ודברים ספרדים שאני הייתי ממש עמום, הייתי אומר לו, מויזו, מאיפה אתה מכיר את הדברים האלה, פלמנקו? מנימה, יש כמו המוזיקה הפלמנקו הספרדית בעולם. כל המוזיקות של העולם יצאו מהפלמנקו. ככה היא אומר לי. אומר לי, יאללה, יאללה, עתיני, תן לי. והיה מתענג שאני אשיר לו רק בספרדית, והיה עונה לי בכינור, לא אוריינטלית, ג'ירי, כמו שאנחנו מכירים אותו, היה עונה לי קלאסית. היה מנגן קלאסית. אז הוא היה קולט בכמה וכמה סגנונות. סליחה? לפי מה שאתה אומר, הוא היה שולט לא רק במוזיקה המרוקאית, גם במוזיקת הפלמנקו, במוזיקה הספרדית, במוזיקה האנדלוסית. בכינור, רבל, ניגן לי דברים של אופרה, ואני הייתי אומר לו, מויזו, למה אתה לא מקליט דברים כאלה? אז שוב אמר לי, כל אחד והתחום שלו. אני לקחתי את התחום של ג'ירי, וסלימן מגריבי, וכל אלה, אמר לי ככה, אמר לי, אבל אתה, יש לך בלעין הרע עוצמה, אתה תשאיר את הסטייל הזה. רק עכשיו, תנדוזו, יענו, אנחנו מעבירים אותה עכשיו. תן לנו בקצרה, מה זה הסטייל של המוזיקה הג'ירית, למי שלא יודע, מעבר למוזיקה המרוקאית והאנדלוסית, מה זה בדיוק הג'ירית? ג'ירי, המילה ג'ירי זה ג'זהירי, זאת אומרת אלג'רי. אלג'ריה, יש להם גם אלה אנדלוסית שלהם, שזה מאוד קלאסית, מאוד יפה, וכמובן זה, יש אל-חאג' מוחמד אל-ענקה, שהמציא את השעבי העממי
הג'ירי, וזה תורה בפני עצמה, זה כמו מה שאנחנו שרים, בוא נגיד ניקח פיוט כמו יעשיקי. לא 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 זה ממש סוג של מוזיקה, זה עולם, עולם מוזיקלי בפני עצמו, מעבר לאנדלוסית ולמרוקאית ולשעבי. יש שעבי מרוקאי, ויש שעבי שזה השעבי העממי, זה שהתחיל את זה, זה לחאג' מוחמד אל-עמקאב, באלג'ריה. הוא התחיל את המוזיקה השעבית שם, אבל זה עבר למרוקו, זה לקח קצת סיבוב אחר, אוקיי? אבל מויזו, הוא נשאר עם השירים של סלימן מגריבי, שיח זוזו, כל אלה... זאת אומרת, התקופות הישנות, המוזיקה האורגינל, האותנטית, המרוקאית, הכבדה, מה שנקרא, שמי שבאמת מהמבינים במוזיקה, היה נהנה לשמוע אותו. בטח, בטח. עכשיו, שימון, אני רוצה להבין... עם כל הגדלות שלו, וכמה שמספרים עליו שהוא היה מאסטרו, ולא סתם ניתן לו הכינוי שייך מויזו, אני רוצה שתנסה להסביר לי למה לדעתך הוא לא הצליח לפרוץ את הגדרות, הוא לא הצליח לזכות לפרסום. אתה רואה, יש הרבה פייטנים וחזנים וזמרים שהשם שלהם ברחבי העולם מופץ, בן אדם אתה רק שואל אותו מי זה זה ומי זה הפייטן הזה, איך הוא מוכר בכל העולם ומופיע והכל, אבל שייך מויזו, כמה שמספרים עליו, הוא לא זכה לקבל תפוצה גדולה ביחס למשמעות שלו בתור אומן. אני חושב שזה לא כל כך נכון. אני אגיד לך מסיבה פשוטה. קודם כל, הזמן שלו, המדיה, ואתה, מי כמוך, שאתה בעולם הזה של המדיה, שאתה מפרסם את כל האומנים, אני בכלליו, איך השתנה העולם של המדיה אז ועכשיו, לפני 40. כן, אבל יש לך את רבי חיים לוק, יש לך את רבי חיים לוק שתראה ששמו הולך לפניו, ואני, כשאני אומר את זה, אני אומר לאו דווקא אנשים שבז'אנר המרוקאי, כי אתה מגיע מתוך הז'אנר, אבל אתה מכיר את שייך מויזו, היום תשאל בן אדם בחוץ מי זה חיים לוק, מאמין שהוא ידע, כי הוא זכה לסוג של פרסום כזה או אחר, לעומת שייך מויזו, יכול להיות שהוא מנע מעצמו סוג של הופעות כאלה ואחרות, הוא פחד מהפרסום. לא, כמו שאמרתי לך, קודם כל, בזמנו, עד לפני אולי 20 שנה, הוא היה מאוד מוכר, כל ההורים של הצעירים של היום, שהתחתנו בחינות הרבה, הרבה מאוד אנשים בכל רחבי הארץ ובעולם, הביאו את שייך מויזו. אני זוכר כשהייתי גר בליון בצרפת, היו לי חברים שהיו מביאים אותו תדיר לחינות שלהם, לשמחות שלהם, והיה בא עם התזמורת שלו. זה היה נחשב שם דבר שבעל שמחה מביא את שייך מויזו לאירוע? בטח, בטח. למה? כי הוא היה לו תכונה מיוחדת, שכמו שאמרתי מקודם, הוא היה מסוגל לחבר שיר על המקום, על הבר מצווה, או על החתן, או על הקלה, או על היום הולדת, היה לוקח את השם של הבן אדם, על המקום, היה וואו. עושה לו חרוזים. אבל כאילו הבן אדם רגע. בבית, ועשה שעורי בית, וזה לא נכון. הוא היה לו בלי עין הרע, היה לו את היכולת הזאת של ספונטניות, זה היה אומן, כל כולו אומן. זה ממש, ואני ראיתי את זה, כי הוא היה, כל פעם שהייתי בא אליו הביתה, עליו השלום, זה קשה לי להגיד, עליו השלום, זה מוזר כזה, הייתי נכנס, ברגע שהיה פותח את הדלת, היה כבר שר עליי, חבל שאז לא חשבתי להקליט, אהו שיבוני ז'או, על ג'יג'ריג'ה, הווג'ה,
היה משחק עם מילים על המקום. הוא היה חי את המוזיקה, הוא ממש היה חי את המוזיקה, כמו שאתה אומר. הוא היה נושם את המוזיקה, זה, הוא היה מוזיקה. השם השני שלו זה היה מוזיקה, וקצב, וקצב, הוא היה חש את הקצב בצורה, ואני למדתי את ה, איזה מין קצב ממנו, ובמיוחד מאח שלו, שהתבדל לחיים ארוכים, שקוראים לו לוי, שרואים בכל הסרטונים שלו, זה שמתופף בבונגוז עם המקלות, זה אחיו לוי, לוי. וזה שמנגן בעוד, זה מרדוך, מרדושי. מרדוך, מרדוך, תמנו, כן. מרדוך, בערבית, כמו מויזו, מרדוך, לוי, לוי, לוי. והוא לימד אותי את הקדם, זה כמו במלחביבי מלו, זה בום, בום, טקה, טקה, בום, בום, הוא אמר לי, זה כמו שעון קיר, בשביל להיות מסוגל לשיר עם הקצב הזה, בלי לטעות, זה פשוט, אתה עושה עם היד ככה, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 1, 2, זאת אומרת, כמו שעון קיר, ואתה עושה עם היד שלך על הרגל, ככה כמו שעון קיר, וכל פעם בום, בום, טקה, טקה, בום. איך זה נקרא, ואיך זה נקרא המקצב הזה? קדם, קדם. קדם. אתה יכול לתת לנו דוגמה משיר, אתה יכול לתת לנו דוגמה משיר שיש בו את המקצב הזה? ידיד נפש, יא עשיקי, שאמרתי מקודם. ידיד נפש, אבל רחמן. משוך עבדה, אל רצונך, יללה. פום, טדדאי, ללדאי, ללדם, ברדם, בפום. טדדפום, פום, ללללללה, פום, רטה, פום, טה, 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 פום, פום, טררטה, פום. זה דבר ממש פשוט שעוזר לך להבין את המקצב המורכב הזה. ולא ליפול מהקצב, אתה עושה עם היד שלך על הרגל ככה, וכל הזמן אתה יודע שזה, וככה הוא אמר לי, וזה דברים פשוטים שהיום בשביל ללמד את הקדם, מי שלא יודע את הפטנט הזה הפשוט, הוא צריך להסביר למי שלומד איך לעשות את הקצב הזה. אבל בעזרת השם אני משתף את כולכם ממש בחינם, בחינם. חברים יקרים, זה קורה כל יום. שמעון סיבוני איתנו בלייב, נותן לנו פה טיפים במוזיקה המרוקאית. שווה לכל מי שאיתנו פה בשידור הזה. שמעון, ספר לי קצת, מעבר לג'ירי, מה היה הסגנון הייחודי של שייח מואיז'ו? מה הייתה ההתמחות שלו במוזיקה? כמו שאמרתי, הוא היה מסוגל, כל פעם שהייתה הילולה, לקחת צדיק ולעשות עליו שיר, ולעשות לו לחן, ובום, יאללה. מוציא שיר על צדיק, הוציא מאות שירים, עשרות שירים על צדיקים, על כל מיני דברים. כל השירים שהוא הוציא, זה שירים שהוא כתב והלחין אותם? רובם כן. יש שירים שכתבו לו, שרוואס, יצחק רוואס, עליו השלום, כתב לו, והוא גם אומר את השם שלו בכמה שירים, אבל אני זוכר שיר אחד, שזה תורה ותשובה, שהוא ב... לא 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 תורה ותשובה, אין כמוהם בעולם, מצוות המחשובה, לפני מלכו של עולם, והחוזר בתשובה, מחפר לו בורי עולם. תורה ותשובה, אין כמוהם בעולם, מצוות המחשובה, לפני מלכו של עולם, והחוזר בתשובה, מחפר לו בורי עולם. שמור את השבת, והיא תשמור עליך, כי בה האל שבת, ובה גם הזהירך. הכל בה יושבת, לא תעשו מנחה, ובקריאת שמעתי יחד את שמו הרם. תורה ותשובה אין כמוהם בעולם, מצוות המחשובה לפני מלכו של עולם, והחוזר בתשובה,
מחפר לו בורא עולם. אתה רוצה להגיד לי שהוא היה, הוא היה, הוא היה גם כותב בעברית וגם בערבית, הוא היה עושה... ועשה מילים על שבת, על תורה ותשובה אין כמוה בעולם, מצוותם חשובה לפני מלכו של עולם, והחוזר בתשובה מכפר לו בורא עולם. זה שייך מוזר. ואתה רוצה להגיד לי שהוא היה כותב גם בעברית, את השירים שלו היה כותב גם בעברית וגם בערבית מרוקאית, הוא היה כותב את שתי השפות? כמובן, ברור, ברור, ברור. היה לו כוח, כמו בעברית, כמו בערבית, בטח. חרוץ, חרוץ. הוא היה מיוחד במינו, באמת. היה מאוד ענב, היה מאוד מאוד ענב, והיה שפל רוח. אמנם זה, אני אוכל להגיד היום, איך אומרים, החרימות קדושים אמור. זה הפרשיות של השבוע, תראה, זה לא סתם, החרימות קדושים. עבור את המוכר. לפי כל החכמים, וגם רבי נחמן אומר, צריך בן אדם לראות את הנקודה הטובה שבבן אדם. אבל אם בן אדם לא ראה את הנקודה הטובה, אחרי 120, אנחנו אומרים, החרימות קדושים. באמת, הוא היה קדוש, למה כל כולו עבודת השם. הוא היה, כל הזמן היה לו לב נקי וטהור, מי שהכיר אותו מקרוב, ואני בטוח שהמון המון יסכימו איתי, מי שבאמת הכיר אותו. אני לאחרונה לא ראיתי אותו, לאחרונה, אבל אני מדבר, לפני 30 שנה, ממש הייתי כמעט יום יום איתו, עברנו כמה חודשים ביחד הייתי עם המשפחה שלו, וגם אם אני זוכר טוב, שרתי בבר מצווה, בהנחת תפילין, בבוקר, אני חושב בתפארת ישראל, בקריית אתא, שרתי בשחרית, עשיתי את שחרית, חזנות בבר מצווה של הבן שלו, או של הבן של אחיו, אבל אני כמעט בטוח שזה הבן שלו. ויצאנו מהבית כנסת, ככה, עם נרות, כמו שהיו עושים אז במרוקו, היה היבה, היה הדרת, אתה יודע, זה היה קדושה כזאת, היינו עושים, הודו לשם, הודו לאדוני, קראו בשמו, עם הנרות הארוכות ככה, והיינו שרים ברחוב, ואני אמרתי, וואו, זה אי אפשר לעשות בקנדה. הייתי ממש עוד טרי פה בישראל, ואחרי שנה אני חזרתי לקנדה, עד לפני 14 שנה עשינו עלייה חזרה ברוך השם. אבל אני אומר, זה הזיכרונות שיש לי ממנו, ובאמת אני לא אשכח אותו, ובעזרת השם בני נדר אני אשתדל בכל הערבים והקונצרטים שלנו להחיות את המוזיקה שלו, באמת, בכל הפיוטים שהוא כתב על צדיקים, זה על בבא סאלים כתב, על רבי שמעון בר יוחאי, ויכלה הזמן ואימא לא יכלה. התנור הספרדי שמעון ציפוני, אני מודה לך על זמנך, נעמת לנו מאוד, אנחנו כאבים על לכתו של שייח' מואיז'ו, משה אטיאס, שמו זיכרונו לברכה, שנפטר ממנו, יהי זכרו ברוך, בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יזכה אותך להמשיך להנציח את הדרך שלו ואת המוזיקה שלו, לעוד הרבה הרבה שנים ודורות. אני, לפי מה שהבנתי באמת, ואנחנו עוד עכשיו לומדים עליו עוד יותר, איך אמרת, החרימות קדושים אמור, אנחנו יותר מבינים איזה נכס היה לנו פה בעולם המוזיקה המרוקאית בפרט, ועולם המוזיקה בכלל. אנחנו מנחמים את המשפחה. אני מודה לך באופן אישי על כל הדברים שאמרת פה, ומאחל לך הרבה הרבה הצלחה בהמשך הדרך. אמן, אמן, וכן אמן. ותשמור על עצמך את תקופת הקורונה, לצאת, לא לצאת. גם אתם, ולא לשכוח. אנחנו אמנם בחרימות קדושים, אבל לשים לב, מה יש אחר כך שבוע הבא אמור. לא רק שנגיד החרימות של מויזו היה קדוש בשירה שלו, אבל אמור. בוא נשתדל כל הפייטנים וכל החזנים וכל העוסקים במנחה, מנחת הקודש של המוזיקה, אמור, להגיד ולשיר, להחיות
והחיות. להחיות את הנשמה שלו, להגיד, לאמור, לשיר את השירים שלו על קברי צדיקים, על התורה, על התשובה שהוא כתב. בעזרת השם, ככה יהיה לו זכויות. ושיהיה מניץ יושר על כל עם ישראל, לבקש מבורי עולם, שיזכיר מאיתנו. אמן, אמן, אמן. נראה ימים טובים, בעזר שם ובא לציון גואל. אמן, שמעון סיבוני, תודה לך, הכל טוב. תודה רבה.